כתב החובת הלבבות, לא די שישתף האדם את ביטחונו בשם ביחד עם ההשתדלות או הסתמכות על בני אדם, אלא צריך לפתוח רק בשם. תזכרו את זה, רק בשם. זאת אומרת, אל תשתף את הביטחון שלך גם עם זה שאתה משתדל וסומך על בני אדם, אלא רק בשם. הוא מביא ראיה מעשה מלך יהודה, שכתוב בדברי הימים ב' יוד תוז, וגם בחוליו לא דרש את אדוני כי ברופאים, והוא נענש על מה ששיתף את הרופאים ושמח עליהם גם כן. עשה המלך היה חולה, וכתוב לא דרש את השם כי ברופאים. היה לו אפשרות לשאול באורים ותומים, והוא לא שאל, והלך ונסתייע ברופאים, אז הוא נענש בשביל זה. למה? אומר רבנו בחיי, הוא שיתף את הרופאים ושמח עליהם גם כן. וזה ברור שעשה ודאי בטח גם בשם, שהרי הוא היה צדיק גמור, וגם מה שהוא דרש ברופאים היה יותר גמור, אבל כנראה שמח עצמו יותר מדי על חוכמת הרופאים. אז זאת אומרת, כל אחד לפי מדרגתו. במדרגה של צדיק גמור, אמרנו שהגאון מבילנה התרעם על אחיו שהוא הזמין רופא הביתה בחוליו. רבנו הרמב"ן, הוא ציטט אותו ואמר לו, מה לרופאים בבית יראי השם? מה עושה רופא בבית של יראי השם? יראי השם יודע שאם בחולי צריך לעזור בתשובה, לתקן מה שצריך, ולפתוח בשם שיסיר את החולי. מה? אתה בדרגה כזאת שלא צריך להזמין רופאים. אז הוא אמר לו, כתוב בתורה, ורפו ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. הוא אומר לו, נכון, כתוב שניתנה רשות לרופא לרפות, אבל איפה כתוב שניתנה רשות להתרפא? לרופא ניתנה רשות לרפות, זאת אומרת, יכול להיות שהוא גם יהרוג את הבן אדם, אבל ניתנה לו רשות. לפעמים מתחת ידו של הרופא יכול למות החולה. האם הוא יתחייב בדמו? לא, ניתנה לו רשות לרפות. אבל זה בשבילו הרשות. מי נתן לך רשות? אז אומר הרמב"ן, אלא שנהגו ברפואות. פעם לא היה דבר כזה. כל בעיה היו הולכים, שואלים את הנביא, או אורים ותומים, ואז היו יודעים על מה בא החולים, מתקנים וממילא מתרפים. אבל אחר כך נהגו ברפואות, לכן כשחזקיה המלך גנה ספר רפואות שהיה בו את כל הרפואות לכל המחלות, הודו לו חכמים. למה? כי תלו ברופאים, ולא צריך את השם כאילו חלילה. לכן הודו לו שעיני ישראל יהיו אל השם, ולא לסמוך על בשר ודם. והחובת הלבבות מוכיח ממנהגו של עולם, שמי שבוטח על אדם מסוים, וגם על עוד אדם, שאין ביטחונו על הראשון, חשוב כביטחון. אם אני סומך עליך, כן? אז למה אמרת גם לא? אז סימן שאתה לא סומך עליי. מה זה בוטח? בוטח באחד, אז אתה בוטח, גמרנו, לא צריך עוד אחד. אבל אם אתה מגבה את עצמך, פירושו של דבר שאתה לא סומך, אתה לא בוטח. אם אתה בוטח בשם, אתה גם סומך על בשר ודם, אז איפה הביטחון שלך בשם? וקל וחומר, מי שסומך על השם ועל עוד בן אדם, הרי זה סותר את ביטחונו ביכולתו של השם להושיעו. ולכן זה גופה, אתם שומעים? תהיה הסיבה שהשם לא ימלא את ביטחונו. כלומר,
כמו שאמר הכתוב, ארור הגבר אשר יפתח באדם ושם בשר זרועו.